שקלים, היום 85 שקלים בסלח דאבה, ליד אחרי הקונדיטוריה יש לכם את הסטנד של הסכינים. כמו כן יש לכם מבצע מדהים על מחבטות בליין ביו, ליין ביוטי שקיבל צל"ש בתוכניות בקולבוטק. בבקשה אדון, תודה מעלים. בבקשה חבר'ה, אתם מוזמנים לבוא לטעום. היום יש חגיגה של ציוד של ארקוסטיל. ארקוסטיל חברה שמובילה בתחום המטבח. שלום לכולם וברוכים הבאים, אני גלי ברמן, והיום יש לנו חגיגה של ארקוסטיל. ארקוסטיל חברה שמתמחה בתחום המטבח. היום יש לנו מבצעים מדהימים על סירים ומחבטות של ארקוסטיל. יש לנו ליין בריאותי שנקרא ביו, יש לו שכבה של ביוסטון ששום דבר לא נדבק בה ואפשר להשתמש עם מעט מאוד שמן. המבצעים שלנו היום הם 30% הנחה על הליין הבריאותי, וחוץ מזה יש לנו ליין מקצועי שנקרא דיימונד, ליין שמחזיק הרבה מאוד זמן במטבח. אפשר להכניס את המחבטות והסירים לתנור ואנחנו שפים מאוד מאוד אוהבים לעבוד איתו. חוץ מזה יש לנו סכינים של ארקוסטיל, סכינים value for money. הסכין הזאת נקראת סונטוקו. הגדולה שלה שכשאנחנו פותחים את הירק, את התפוח אדמה או מלפפון, הירק לא נדבק לסכין, ואז קל לעבוד עם הסכין הזאת. value for money, לשטוף את הסכין, לנגב אותה, מדי פעם להשחיז. אחלה של ציוד ואחלה של מחירים. בכיף. חבר'ה, יש לכם, בבקשה, מיד גם אתה תקבל. קבב, בעיה, תחד. בבקשה. חבר'ה, יש לכם מבצעים מדהימים של חברת ארקוסטיל, סכינים, מחבטות.